טוב, אז אני רוצה רגע להגיד גם לחבר'ה שלנו פה, וגם כמובן לחבר'ה שלנו בבית, שבמאה השנה האחרונות, הבחור הזה וכל החברה שלו אחראים בצורה ישירה להגעה של כולנו ממקום למקום. אבל במקום לדבר הרבה, אני רוצה שנראה איזה סרטון קצר. יאללה. בואו נראה. חברת סונול נוסדה בשנת 1917, בשלהי מלחמת העולם הראשונה, תחת השם סוקוני ואקום, בפלסטינה. בשנת 1924 היא הייתה הראשונה להפעיל משאבות דלק מכניות, וכבר בסוף שנות ה-40 עברה למשאבות דלק חשמליות. עם התפתחותה של החברה הוחלף גם שמה, ובשנת 1956 נקראה בשם סונול. 100 שנים לאחר הקמתה, החברה מספקת מגוון רחב של שירותי אנרגיה למגזר התעשייתי, מסחרי וממשלתי, מצפונה ועד לדרומה של מדינת ישראל. אנרגיה כחול לבן. עשינו סדר, עכשיו אתם מבינים את הדמות. אז ככה, ביום-יום אני מניח שאתה לא כל כך עם סינר, או שאתה מבשל בבית? לא, אני מבשל בבית. מבשל בבית. מה בדרך כלל, מה הספציאליטה שלך? הכל, ארוחות שישי בערב. בשבת בצהריים זה אני. כן? יפה מאוד, אז תשמע. ניר, אנחנו הולכים עכשיו להכין מנה של דג, פילה דג טרי במחבת, עם ניוקי ברוטב סגול, ניוקי תפוחי אדמה, רוטב סגול מהסלק, אני הולך כאן למכונה הנחמדה, ופשוט מכניס את הסלק, עושה ככה, טוחן את זה בלי הרבה מאמץ, לא צריך לשבת ולטחון. יפה מאוד. עכשיו יש לך הרבה עבודה. אוקיי. אבל עבודה בטוחה. יאללה, עבודה בטוחה, כל עבודה. אז ככה, יש כאן אורגנו טרי. אוקיי. אני רוצה בבקשה רק את העלים להפריד. בלי הגיבולים. לא צריך את הגיבולים, כן. מטבח האיטלקי זה מטבח שאני מאוד מאוד אוהב אותו. בכלל, זה המטבח שהכי אוהבים בעולם. נכון, הוא הכי טעים. ומה שאני עושה עכשיו, אני לוקח ניוקי, מבשל אותם במים, במקביל נכין את הרוטף, אבל אני הופך את זה ממש למנה, גם מנה של דג, גם יש לנו בעצם את הפחממה וגם את הרוטב של הסלק. אז ככה. אז יש לי כאן כמובן דג, במקרה הזה לברק, טרי ושלם. אוקיי, נקי, מוכן לעבודה. אין היום את כל הסיפור הזה של לקחת, לפלט. אפשר לקבל את זה ממש קליל ונקי ומסודר. אני נפרד מהשקית, וכבר בשביל לא ללכלך עוד כלים סתם, כי הרגילו אותי בבית, כי במסעדה אני פשוט אוהב להכין וככה לזרוק. אז בוא, אתה יודע מה? מה עושים? כך, פשוט תבזוק שמן זית, תטבל. אני משתמש בדגים רק במלח ופלפל, לא צריך יותר מזה. יפה, אז זה בשלב הזה מה שאתה צריך לעשות. מלח, פלפל. תגיד, זה חברה בת 100 שנה. בת 100 שנה, הראשונה בישראל. הראשונה בישראל. הראשונה בישראל. ספר לי איך זה התחיל. 100 שנה אחורה, קח אותי רגע אחורה. 100 שנה אחורה, 1917. כן. אין כמעט מכוניות, יש סוסים ועגלות. מי צריך דלק? נכון, אבל אז מתחילות להגיע מכוניות, כי מלחמת העולם השנייה כבר מתחילים לנסוע עם קצת טנקים וקצת מכוניות. יש רכבות, וצריך להתחיל לעשות דלק. אנחנו נכנסים וישר ממלאים דלק, לא באמת יודעים את זה. אנשים לא מעררים, אנשים באים, יש להם משימה למלא דלק, לא מתים על זה. בדיוק. אתה יודע, משהו שבאמת קרה מעבר לדלק בשנים האחרונות, משהו מאוד יפה, זה שאתה מגיע לתחנה הדלק, וזה כבר לא כמו פעם. זאת אומרת, יש לך לקנות קפה, מאפה, והרבה יותר מזה. יתרה מכך, הרבה פעמים אני רוצה משהו בסוף שבוע או משהו כזה, או בשעות לילה, אני פשוט נוסע לתחנה דלק, לא בשביל למלא דלק. יש הרבה מאוד דברים שפעם לא היה לך, והיום יש בתחנות דלק. כמה נקודות כאלו יש לכם? יש לנו 200 חנויות נוחות, ויש לנו 240 תחנות דלק. וואו. את זה לחתוך? את זה אפשר, כן, לחתוך. ואחרי זה יש כאן גם ארטישוקים, אפשר לחתוך אותם לאורך. כן, אני רואה שחסר לי מעט שמן
במחבת, מה שאני עושה, אני מתיז קלות. יפה. עכשיו, מה שכיף פה, באמת, לא צריך הרבה שומן, אתה רואה? מחבת בעלת ציפוי, תסתכל איך זה, כמה זה לא נדבק. ניר, שים לב מה אני עושה בשלב הזה. שום בנדיבות. אין כמו שום על שמן זית. אין כמו שום על שמן זית. חריפות קצת, ככה הפלפלים חריפים. אורגנו, פרסת יפה. אז אתה, מאז ומתמיד היית, אהבת את המטבח? אני מבשל הרבה מאוד שנים, מה שאני זוכר את עצמי. אה, כן? להרבה מאוד אנשים, כאילו, אני מארח הרבה מאוד אנשים. ארוחות שישי זה לא אשתי, זה אני. באמת? שבת זה אני. יש הזמנות, כן. מזמינים משימה שרוצים ומקבלים מה שמזמינים. וואי, זה החלום, זה החלום. שמע, אצלי זה גם קורה, אבל אתה יודע, אצלי זה המקצוע, זה לא כל כך חוכמה. טוב, אצלך זה לא חוכמה באמת. בדיוק. עכשיו ככה, אתה זוכר את המיץ של סלק שלנו, נכון? נכון. יפה. מה שעכשיו אני עושה, אני לוקח פשוט את המיץ. על זה? ממש ככה. את זה אתה לא מכיר. לא עשיתי, כן. שים לב. פשוט ככה. עכשיו, גם אם הקיריים קצת מתלכלכים, בשונה מלהבות, כל דבר יש לו יתרון וחיסרון, אחד היתרונות הגדולים בזה זה שמנקים את זה בשנייה. עכשיו אני מכניס את הארטישוקים, נעימה. עוד דבר שאני עושה בשלב הזה, אני הופך את הדג בזהירות. יפה, עכשיו, אמנם טיבלתי את ה... שמתי מלח. אבל שמת רק על הדגים. רק על הדגים. אז צריך לזכור שיש לנו גם את הניוקי וגם את הרוטב. עכשיו שמיר, מעט. בשלב הזה, זה השלב ששמים את החמאה. אפשר גם בלי חמאה, אבל החמאה עושה פה מעדנת את הכל והופכת את זה לרוטב יותר קטיפתי. אתה מחכה שהיא תרתח או רק תומס? אז זהו, אני רק ממיס אותה, ואני מחלק אותה קודם כל. לחלקים לאורך. בכמה חלקים, זהו. ברור, שתהיה פיזור אחיד. בדיוק. עכשיו, אני פשוט מתחיל את הפעולה הזו. אני מסובב לאט, לאט, לאט. ואני נותן לנוזל, לסלק, בעצם להפוך להיות רוטב. תראה מה קרה שפגשה אותו החמאה פה, תראה איזה הבדל. אתה רואה את זה גם בצבע. איזה יופי. איזה צבע יפה, אה? נכון? מדהים, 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 מדהים. גם הציפוי של החמאה, מדהים. וגם זה... מדהים. אני רוצה, אתה יודע, אני שמעתי, וזה דווקא אתה לא דיברת על זה, וזה עושה את זה עוד יותר יפה, אבל אני רוצה להזכיר את זה, שהחברה שלכם תורמת ועוזרת המון לקהילה. נכון. ועושה את זה עוד מתן בסתר. נכון. בוא רגע נחליף על זה מילה. אז יהיה פחות בסתר, נחליף, אבל, אבל יש דברים שהציבור צריך לדעת. כן. אנחנו משתפים פעולה בין השאר, עם הרבה גופים, אבל בין השאר פתחון לב. שזה גם מנות מזון לנזקקים, לאנשים מבוגרים. יש מכלים להביא את כל הבגדים וכל מה שיש בבית, ובמקום לזרוק להביא. באמת את זה לא ידעתי. אז יש, היום ב-100 נקודות, בתחנות דלק, בגדים. אז פשוט כל מי שיש לו, בגדים, מה שנקרא את הבגדים שכבר לא לובשים, לא בדרך לובשים. אגב, רוב הארון, בוא, את האמת, הוא כזה. אז נא לעשות סדר, נביא אלינו, וזה הולך לשניים. הבגדים הטובים נתרמים כבגדים, ואלה שלא טובים, אחרי כביסה כמובן, ואלה שלא טובים נמכרים כסמרטוטים ובכסף קונים מנות מזון. בנוסף אנחנו תורמים מנות מזון, כן. זה מרגש, זה מקסים. מצווה, חברה כלכלית שמרוויחה כסף צריכה לתת לקהילה שהיא חיה בתוכה, בעיקר לאלה שאין להם. כל הכבוד. וגם בזה, גם לצבא, גם באמץ לוחם, בהרבה מאוד תחומים אנחנו שם, אנחנו מאמינים בזה. אתה יודע מה, אנחנו חוגגים בעונה הזו באמת 70 שנה למדינת ישראל, ואנחנו מביאים חברות מהמשק הישראלי, ובדיוק בגלל הדברים האלה, ובדיוק בגלל הרגעים האלה, אני שמח שהחברה שלכם חוגגת כבר יותר מ-100 שנות פעילות, ולעוד 100 לפחות. הלוואי, אמן. אמן. יש לכם מתכון ישראלי מנצח? שלחו לנו אותו, ואולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת? סנו סושי, מטליות לחות לניקוי ולחיתוי. דיקסון, מוצרי פרזול לנגרים. מוט בלנדר בראון, סדרה 9, עם להב עולה ויורד, לריסוק מזון קשה במיוחד. בראון. בישול בטמפרטורה נכונה, זו הנקודה של תפעל. תפעל, השותף שלך לבישול בריא. קודם כל, זה
אני רוצה שאתה תטעם. הנה, בבקשה. תודה רבה. יפה, אני בינתיים רוצה קצת לקשט את המנה. זה פצצה, זה טעים. באמת? זה טוב, מעולה. וואלה. חברים, זה ניר יכין, אני רק שמתי את הפרח, לא מעבר, שתדעו. בתיאבון. נפתח לכם התיאבון, באתר האינטרנט שלנו תוכלו למצוא את המתכון המלא ומתכונים נוספים. הצליח לניר, מה אתם אומרים? הצליח. ניר, הולך להתחיל להכין את זה בבית, אני כבר מודיע. עם הסלק, בלי הסלק אני עושה, אבל עכשיו עם הסלק. ארוחה הבאה אצלך בבית. אני מזמין רק את מי שאני אוהב, אבי. אז תקשיב, לא רק, אם כבר מדברים על אנשים שאוהבים, נמצאת פה היום מישהי שאני מאוד אוהב אותה, ויש לה יום הולדת, ואני כבר כמה וכמה שנים מכיר אותה, וקוראים לה נעימה, המלצרית המדוברת שלנו. היום יום הולדת, היום יום הולדת, יום. אז מה אנחנו צריכים יותר מזה? אני רוצה להגיד לכם שהייתה תוכנית מדהימה. תודה רבה לניב. תודה רבה, היה כיף. ותודה רבה לכל האורחים שהיו פה היום. והכי כיף שיש לנו מדינה כזו קסומה, וכולה כזו קטנה, ילדה, מה זה כלום, 70 שנה. ניפגש בתוכנית הבאה. We'll be right back.